יאללה, עובד. תפליל, מוכן ליציאה. זמן. 48. 48, אופה. כן? מה? דקה 0. שיט. זה וידאו? מה? ראית ערן? ראית מה זה קור רוח? הוא נצמד למעצור, הייתי ראשון, אתה ראית שהייתי ראשון? אבל הוא החליט להצמד למעצור. מה אני יכול לעשות? דקה 20. מה לעשות? אלוהים רצה שאני... ערן, סיימתי בדקה 20. אבל זה היה רק הוכחה עכשיו שמקודם נתקע לי במעצור. אתה ראית שמקודם? איפה אתה עומד? מה מצבך? לא, כבר סיימתי, אבל הגלגל היה צמוד כמו פעם קודמת. דן, מה זה חשוב ומי ינצח אותו? As we know, בוא נגיד שאם יהיה לשנינו פאנצ'ר על הסיכוי שלך, זה הסיכוי. דן. יש! יש! ו-45 שניות שערתי את הסיק. מי שסיים יוצא לסיבוב. עד שכולם יצטרכים. אתה סיימת. להתראות. מישהו רוצה בננה? איזה כמה? כמה? אתה לא רוצה אותה? 2. לא, תראו אותה שם על הלבנה. תגיד, מה זה באמת ספרינט, אתה מתכנן, אם אתה, יש לך פאנצ'ר שם, זה לוקח לך איזה 4 דקות להחליף צמיג, אתה כבר... איבדת הכל. בחצי מהשנייה. ביי חברים, נתראה מחר, מי רוכב? לא אני. נראה לנו לא באנו לחיצה. מחר אני לא נוגע באופניים. למה, מה קרה? אני רוצה לישון, אני לא יכול יותר. ביי. ביי. מי עוד לא סיים?